tell you to run. Remember to say, remember to young. Well, pick me up with golden hand. Don't let say, don't let tell you to run. Remember to say, remember to young. Ata gamrusi, behal harim shali gamrusi. Ve'ata dati, ve'ahorim shali gam dati. Ani choshev shani yodea ma kara. Ma. Ha'horim shalanu, ulai hem, hachlifu otanu belida. California! אני כל כך מתרגש. אני גם מתרגש. אתה מוכן? אני מוכן. אוקיי. מה? המכונית לא עובד. מה זה? מה אנחנו יכולים לעשות? אני חושב, אני יודע גם. אחד, שתיים, שלוש. I'm
אוי, והאם אתה יודע איפה המפרסת שלנו? מה? איך אני יכול לדעת איפה המפרשית שלנו? אני לא מאמין, שכחתי שאין לי מפרשית! עקיבא! אני יודע מה אנחנו צריכים לעשות. אתה חושב מה שאני חושב? אחד, שתיים, שלוש. וואטוס! מה יש לעשות? Oh, wow. 96, 97, 98, 99, 100. אבל אין לי כוח עכשיו. אחרי שעשיתי דברים מאוד קשים, אני צריך אוכל ואני צריך פרוטין. אני רעב מאוד, וואו. אני אוהב ביצים. אבל ביצים יש פרוטין. אני אוהב ביצים. ביצים יהיה טוב לכוח שלי. Yeah. Oh, אני רוצה לעשות עוד. וואו! שלום, האם אנחנו יכולים לבשל ביצים? כן. האם הכלבים שלך אוהב ביצים? כן. והאם אתה גר במטוס? כן. האם אנחנו צריכים לעשות ביצים? כן. יש לך כסף שאתה רוצה לתת לי? כן. טוב. האם את רוצה לאכול את הביצים שלנו? כן. טוב. והאם ביצים הם טובים? כן. כן. האם את חושבת שגברת קון היא המורה הכי טובה בעולם? כן. אני חושבת אותו דבר. אין מורה שיותר טוב מגברת קון. כן. כן. את רוצה לתת לי נשיקה? כן. אה, אוקיי. האם את רוצה לתת לי נשיקה? כן. כן, אוקיי. כן. וואפלים בבקשה. גם וואפלים בשבילי. כן. אנחנו שכחנו לגנוב ביצים. אנחנו כל כך קרובים. שאלוהים יברך אותך. יוני! ביצה! אנחנו צריכים הפסקה. בואו נראה מה בנשיונל ג'יאוגרפיק. Ho, you're not the dear, and oh,
Yoni, Akiva, Ve'ishai, Osim, Ed Shere, Habai, Shelahen. Akiva. Ken, Zedavar, Nadir, Me'od, Boni, Sakel, Yoter, Karo. Akiva. If we're in the house. Bite. Oh, Akiva, I talk about that, huh? In that news, man. Hem osim et hashire habayit shelahem shehem hayu tzrichim lasot b'September. Ma? Ma? Ech anachnu b'televizia? Anachnu gam po v'gam b'televizia. Ma zeh? Ani lo mevin. Oh, אני חושב מה קרה. יוני, תקשיב טוב. הכל זה חלום. אני לא באמת, אתה לא באמת פה. לא. אני בחדר שלי? אני רוצה לאכול ביצים, איפה? פיו, אני חושב שהייתי בעולם של מציאות מדומה. הכל בסדר כי המשפחה שלי היא המשפחה האמיתית. מי זה? מי זה במיטה? לא.